Rabi Nachman de bendita memória ensinou: existem lugares na alma tão inacessíveis que nenhum remédio tem o poder de penetrá-los, exceto através do remédio geral, Tikkun HaKlali, que injeta cura até mesmo nos lugares mais inacessíveis. Primeiro, é necessário aplicar o remédio geral e, através dele, todas as falhas e defeitos da alma serão automaticamente corrigidos. É verdade que o remédio geral é maior e mais exaltado do que todos os outros remédios, mas todas as diferentes soluções dependem da mente. É necessário chamar a pureza da mente, e a única maneira de elevar a mente é através do Tikkun HaKlali. É por isso que é preciso primeiro subir ao nível superior, recitando os 10 salmos revelados do Tikkun HaKlali, a fim de retificar completamente a alma. Likutei Moharan 1:29. הריני מקשר עצמי באמירת והסרה מזמורים אלו לכל הצדיקים האמיתיים שבדורנו ולכל הצדיקים האמיתיים שוכני עפר קדושים אשר בארץ כאימה ובפרט לרבינו הקדוש צדיק יסוד עולם נחל נובע מקור חוכמה רבינו נחמן בן פייג זכותם יגן עלינו וכל ישראל אמן. לכו נרננה לאדוני נריע לצור ישענו, נקדמה פניו בתודה בזמירות נריע לו, כי אל גדול אדוני ומלך גדול על כל אלוהים. اختم לדוד שומרני אל כי חסיתי בך אמרת אדוני אדוני אתה טובתי בא עליך לקדושים אשר בארץ המה ואדירי כל חפצי בם הרבו עצבותם אחר מהרו בל אסיך נזכיהם מדם ובל אשא את שמותם על שפתי אדוני מנת חלקי וחוסיות תומך גורלי חבלים נפלו לי בנעימים אף נחלת שפרה עליי אברך את אדוני אשר יעצני אף לילות יסרוני חיליותיי שיביתי אדוני לנגדי תמיד כי מימיני בא למט לכן שמח ליבי ויגל כבודי אף בשר ישכון לבטח כי לא תעזוב נפשי לשאול לא תיתן חסידך לראות שחת תודיעני אורח חיים סובח שמחות את פניך נעימות בימינך נצח לדוד משכיל אשרי נשוי פשע כיסוי חטא אשרי אדם לא יחשוב אדוני לא עוון ואין ברוחו רמיה כי החרשתי בנו עצמי בשגתי כל היום כי יומם ולילה תכבד עלי ידיך נהפך לשדי בחרבוני קיץ סלע חטאתי הודיעך ועווני לא כיסיתי אמרתי יודע לפשעי לאדוני ואתה נשאת עוון חטאתי סלע על זאת יתפלל כל חסיד אליך לעת מצוא
רק לשטף מים רבים אליו לא יגיעו. אתה סתר לי מצער תצרני רני פלט סובבני סלה אשכילך באורך בדרך זאת לך יעצה עליך עיני אל תהיו כסוס כפרד אין הבין באמת כבר אסן עדיו לבלום בעל קרוב אליך רבים החובים לרשע ובטח באדוני חסד יסובבנו שמחו באדוני וגילו צדיקים והרנינו כל ישרי לב. למנצח מזמור לדוד אשרי משכיל אל דל ביום רע ימלטהו אדוני אדוני ישמרהו ויחייהו ואושר בארץ ואל תתנהו בנפש אויביו אדוני יסעדנו על ערש דווי כל משכבו הפכת בחוליו אני אמרתי אדוני חונני רפאה נפשי כי חטאתי לך אויבי יאמרו רע לי מתי ימות ועבד שמו ואם בא לראות שווה דבר ליבו יקבוץ אבל לא יצא לחוץ ידבר יחד עלי תלחשו כל שונאי עלי יחשבו רע לי דבר בליעל יצוק בו אשר שכב לא יוסיף לקום גם איש שלומי אשר בטחתי בו אוכל לחמי גדיל עלי עקב ואתה אדוני חונני וקימני ושלם עליהם וזאת ידעתי כי חפצת בי כי לא יריע אויבי עלי ואני בתומי תמכת בי ותציבני לפניך לעולם ברוך אדוני אלוהי ישראל מהעולם ועד העולם אמן ואמן. למנצח משכילים לקורח כי אייל תהרוג על אפיק מים כן נפשי תהרוג אליך אלוהים צמא נפשי לאלוהים ליל חי מתי יבוא ויראה פני אלוהים הייתה לי דמעתי לחם יומם ולילה באמור אליי כל יום אלוהיך אל אזכרה ושפכה עלי נפשי כי אעבור בסך עד אדם עד בית אלוהים בקול רינה ותודה המון חוגג מה תשתוכחי נפשי ותאמי עלי אוכי לי לאלוהים כי עודנו ישועות פניו אלוהי עלי נפשי תשתוכח על כן אזכורך מארץ ירדן וחרמונים מהר מצער תום אל תום קורא לכל צינורך כל משברך וגליך עלי עברו יום המצווה אדוני חסדו ובלילה שירו עמי תפילה לאל חיי
אומר הליל סלעי למה מה שכחתני, למה קודר אלך בלחץ אויב, ברצח בעצמותיי חרפוני צורריי, ואומרם אליי כל היום איה אלוהיך מה תשתוחחי נפשי ומה תהמי עליי, הוכי לי לאלוהים כי עוד עודנו ישועות פניי ואלוהי. המנצח אל תשחט לדוד מכתב, בשלוח שאול וישמרו את הבית לעמיתו. הצילני מאויביי אלוהי, מי מתקומם ותסגבני, הצילני מפועל עוון ומאנשי דמי מושיעני, כי נערבו לנפשי יגורו עלי, עזים לא פשעי ולא חטאתי אדוני, בלי עוון ירצון ויקונן נעורה לקראתי וראה. ואתה אדוני אלוהים צבאות אלוהי ישראל, הקיצה לפקוד כל הגויים אל תחון כל בוגדי האבן סלה. ישובו לערב ימוך כלב ויסובבו עיר, הנה יביעון בפיהם חרבות בשפתותיהם, כי מי שומע. ואתה אדוני תשחק למות תלעג לכל גויים, עוזו אליך שמורה כי אלוהים משגבי, אלוהי חסדי קדמני, אלוהים ירני בשורריי. אל תהרגם פן ישכחו עמי, אני עמו בחילך והורידמו מגיננו אדוני, חטאת פימו דבר שפתמו וילכדו בגאונם, ומעלה ומכחש יספרו, כלה בחמה כלה ונמו, וידעו כי אלוהים מושל ביעקב לאפסי הארץ אלה. וישובו לערב ימוך כלב ויסובבו עיר, המה יניעון לאכול אם לא ישבעו וילינו, ואני אשיר עוזך וארנן לבוקר חסדך, כי היית משגב לי ומנוס ביום צר לי, עוזי אליך זמרה כי אלוהים משגבי אלוהי חסדי. למנצח על ידות ולאסף מזמור, קולי אל אלוהים וצעקה, קולי אל אלוהים ואזין אליי. ביום צרתי אדוני דרשתי ידי, לילה נגרע ולא תפוג, מנה ינחם נפשי. אזכר אלוהים והמיה, השיחה ותתעטף רוחי סלה. אחזת שמורות עיניי, נפעמתי ולא אדבר, חישבתי ימים מקדם שנות עולמים. אזכר נגינתי בלילה עם לבבי השיחה,
ويحبس روحي العالمי מזנח אדוני ולהוסיף לרצות עוד אפס לנצח חסדו גמר אומר לדור ודור השכח חנות אל אם קפץ בהפרחה מבשלה ואומר חלודי שנות ימיל עליון אזכור מעלליה כי אזכרה מקדם פלאיך והגיתי בכל פעולך ובעלילותיך שיחה אלוהים בקודש דרכך מי אל גדול כאלוהים אתה האל עושה פלא הודעת בעמים עוזך גאלת בזרוע עמך בני יעקב ויוסף סלע רוח המים אלוהים רוח המים יחילו אף ירגזו תהמות זרמו מים עבוד כל נתן ושחקים אף חצציך יתהלכו כל רמך בגלגל הירו ברקים תבל רגזה ותירש ארץ בהם דרכך ושבילך במים רבים ועקבותיך לא נודעו נחית חצון עמך ביד משה ואהרון תפילה למשה איש האלוהים אדוני מעון אתה היית לנו בדור ודור בטרם הרים יולדו ותחולל ארץ ותבל ומעולם ועד עולם אתה תשב אנוש עד נקמת אומר שבו בני אדם כי 1000 שנים בעיניך כיום אתמול כי יעבור אשמורה בלילה זרמתם שלא יהיו בבוקר כחציר יחלוף בבוקר יציץ לחלף לערב ימולל ויבש כי חלינו באפיך ובחמתך נבהלנו שת עוונותינו לנגדך עלומנו למאור פניך כי כל ימינו פנו בעברתך כילינו שננו כמו הגה הם שנותינו בהם 70 שנה ואם בגבורות 80 שנה ורוחבם עמל ואבן כי גז חשבן נעופה מי יודע עוז אפיך וחירתך עברתך למנות ימינו כן נודע ונביא לבב חוכמה שובה אדוני עד מתי וינחם על עבדך סבענו בבוקר חסדך ונרננה ונשמחה בכל ימינו סמחנו כי מוטעין איתנו שנות ראינו רעה יראה
פועליך והדרך על ביניהם. ויהי נועם אדוני אלוהינו עלינו, ומעשה ידינו כונן עלינו, ומעשה ידינו כוננהו. הודו לאדוני, קראו בשמו, הודיעו בעמים עלילותיו. שירו לו, זמרו לו, שיחו בכל נפלאותיו. התהללו בשם קודשו, ישמח לב מבקשי אדוני. דרשו אדוני ועוזו, בקשו פניו תמיד. זכרו נפלאותיו אשר עשה, מופתיו ומשפטי פיו. זרע אברהם עבדו בני יעקב בחיריו. הוא אדוני אלוהינו בכל הארץ, משפטיו זכר לעולם בריתו. דבר ציווה ל1000 דור, אשר כרת את אברהם ושבועתו לישחק. ויעמיד ליעקב לחוק, לישראל ברית עולם. לאמור לך אתן את ארץ כנען חבל נחלתכם, בהיותם מתי מספר כמעט וגרים בה. ויתהלכו מגוי אל גוי, מממלכה אל עם אחר. לא הניח אדם לעושקם ויוכח עליהם מלכים. אל תיגעו במשיחי ולנביאי אל תרעו. ויקרא רעב על הארץ, כל מטה לחם שבר. שלח לפניהם איש לעבד נמכר יוסף. עינו בכבל, רגלו ברזל בנפשו. עד עת בו דברו אמרת אדוני צרפתו. שלח מלך ויתירהו, מושל עמים ויפתחהו. שמו אדון לביתו ומושל בכל קניינו. לאסור שרף בנפשו וזקניו יחכם. ויבוא ישראל מצרים, ויעקב גר בארץ חם. ויפר את עמו מאוד, ויעצימו מצריו. הפך ליבם לשנוא עמו, להתנכל בעבדיו. שלח משה עבדו אהרון, אשר בחר בו. שמו בם דברי אותותיו, ומופתים בארץ חם. שלח חושך בו יחשיך ולא מרו את דברו. הפך את מימיהם לדם, וימת את דגתם. שרץ ארצם צפרדעים בחדרי מלכיהם. אמר ויבוא ערב קינים וכל גבולם. נתן גשמיהם ברד אש להבות בארצם. ויח גפנם ותאנתם, וישבר עץ גבולם. אמר ויבוא הרבה וילק ואין מספר. ויאכל כל עשב בארצם, ויאכל פרי אדמתם. ויח כל בכור בארצם, ראשית לכל עונם. ויוציאם בכסף וזהב, ואין בשבטיו כושל. שמח מצרים בצאתם, כי נפל פחדם עליהם. פרס ענן למסך ואש להאיר לילה. שאל ויבש סלע בלחם שמיים ישביעם. פתח צור ויזובו מים, הלכו בציות נהר, כי זכר את דבר קודשו, את אברהם עבדו. ויוציא עמו בששון ברינה את בחיריו. ויתן להם ארצות גויים ועמלומים ירשו.
בעבור ישמרו חוקם, בתורתם ינצרו. הללויה. על נהרות בבל שם ישבנו, גם בכינו בזוכרנו את ציון, על ערבים בתוכה תלינו כינורותינו, כי שם שלונו שובנו דברי שיר, ותל עלינו שמחה, שירו לנו משיר ציון. איך נשיר את שיר אדוני על אדמת נכר, אם אשכחך ירושלים תשכח ימיני תדמע. לשוני לחיקי אם לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. זכור אדוני לבני אדום את יום ירושלים, האומרים ערו ערו עד היסוד בה, בת בבל השדודה, אשרי שישלם לך את גמולך שגמלת לנו, אשרי שיוחז וניפץ את עוללייך אל הסלע. הללויה. הללו אל בקודשו, הללו ברכי העוזו. הללו בגבורותיו, הללו כרוב גודלו, הללו בתקע שפר, הללו בנבל וחינמר, הללו בטוב ומחל, הללו במינים ועוגב, הללו בצלצלי שמע, הללו בצלצלי תרועה, כל הנשמה תהלליה, הללויה. מי ייתן מציון ישועת ישראל בשוב אדוני שבות עמו, יגל יעקב ישמח ישראל. תשועת צדיקים מאדוני מעוזם בעת צרה, ועזרם אדוני ויפלטם, יפלטם רשעים ויושעם כי חסו בו.